שולי מברוכה, בסייעת דשמיה, אנחנו נמצאים ביום ג' פרס מצוירו, טוב שימפי בייס, השבס גם שבס הגודל בסייעת דשמיה, השם יזור שדבור עם היוצא מן הלב, נכנוס מן הלב, נכנס להכין את עצמנו כמו שצריך, לפייסך, גזמן חוירן אמיתי, ושנזכה לכולם שיש שייף הגודל שם נצטרך להגיע, לא ילדה מהפזוס עבדון, לא ילדה לבוסון. השיר לי נשמס, אימא מרוסי, חנה, בז, רבי צריק עבורם, ולישו להם, ראיני תפורס משקובה. אני אתחיל בסייעתא דשמיא בכמה סיפורים, ונמשיך עם השאלות בסייעתא דשמיא. נתחיל עם סיפור שאברך השאיר לי, אמרתי פעם, אני יותר נהנה מכל סיפור, אבל הסיפורים האלו מאוד מאוד מחזקים מצד אחד לראות כמה, בכמה דרכים מסתדרים, העיקר לא לקחת הלוואות, מצד שני לראות את סייעתא דשמיא שיש להם, איך מרגישים קרובים להשם. אני מספר לי אברך, שערב שבת הזה נשאר לו ממש כמה שקלים, אומר 22 שקל, והיה צריך עוד לקנות חלס לשבת, היה צריך לקנות קו עוד, וב-22 שקל בוודאי אי אפשר לקנות את שתי הדברים. בקיצר, אומר, הלך לבית כנסת להתפלל שחריס, והתפלל שהשם יעזור לו. שיהיה לסייעתא דשמיא, שיחל ב-22 השקל הזה, גם חלז וגם קפה לקנות. אומר, אחרי התפילה, ניגש אברך שמה, ואומר, אני לא יודע אם מיוחד בשבילו, או לכולם הוא אמר, שהוא קנה בטעות, אני לא יודע אם זה בעזיה בטעות, הכל בשגורי פורטיס, בקיצור הוא קנה 3 חלז, גם לשבוע הבא, אבל למעשה, עשו כבר בבית את הפריזר לקובץ פייסך, ממילא אין לו מה לעשות עם השלוש חלס האלו. אז מי שרוצה יכול לקחת. בקיצר, הוא היה שם, אולי היה עוד 2, אבל למעשה, הוא נתן לו את השלוש חלס, אז קודם כל היה לו חלס לשבת, אומר, זה חלס מאוד מיוחדים. אז הוא ראה ממש ישגוך את פרוסיס וסייעתא דשמיא, אחד, מספר, השבוע לפני זה, היה לו, הוא מדליק רק בשמן את כל הנרות, כדור ידוע שגימור אומר, שזה גיל לדונם צדיקים. בקיצר, אומר שהיה לו ממש קצת שמן, וללכת לקנות עוד שמן לא היה לו כסף מיותר, כסף עוד לקנות. בקיצר, התפלל לשם, שהשמן הזה יספיק, הוא אומר, מדליק 7 נרות, שיספיק לו. וכך הוא התפלל כל הזמן, וכל הזמן, בקיצור, הוא שם עוד קצת ועוד קצת. בקיצור, לפי מה שהוא מספר, בסייעתא דשמיא, השמן היה בדיוק, לא יותר ולא פחות, מדויק כמה שהיה צריך. ברגע שהתמלא כל 7 נרות, הספיק ונפסק השמן. בסייעתא דשמיא. בקיצור, שומעים כל הזמן סיפורים, עוד הרבה סיפר לי, זה אחד מהדברים שאנשים משאירים הודעות, האם בשביל פייסך מותר לקחת הלוואות. בקיצור, הם אומרים שהם באמת מדקים, ברוך השם, כבר חיים הרבה זמן ככה, ככה עברו את הפירים, ככה עברו כל מיני דברים שראים שבסייעתא דשמיא, לפי ההוצאות, הם מקבלים ההכנסות, באמת חוזקים. אומר, עכשיו הגיע פייסך, והיה צריך ביגוד, ואז לא ידעו מה לעשות, מתקרב החג. בקיצור, בסייעתא דשמיא, השם שלח כסף, אבל הכסף לא די לביגוד לכל מה שהם צריכים. מצד אחד, הם רוצים מאוד לקנות לכל הבנות ביחד, אותו סוג, אותו בגד,
בקיצר, היה החלטה בבית, ביחד עם הילדים, שקודם השם שלח כסף, ילך לקנות, לפי הכסף שיש, והשם יעזור הלאה, אם נשאר, אז יהיה מחר עוד, אם לא, בקיצר מתפלל, ככה הלכו לקנות, ובאמצע הליכה לקנייה, כבר הלכו ככה לקנות, באמצע הקנייה, באמצע הליכה לקנייה, אז הבעל מתקשר, שמישהו יתקשר אליו, שהוא צריך איזה פרשן, לא יודע בדיוק במה זה מתעסק, שורה התחתונה, למעשה באמצע הדרך, כשהלכו כבר לקנות עם השלמה שהם קונים עכשיו רק חצי דברים, קיבלו את כל הכסף שהיה צריך בשביל כל הקנייה לצורך הפייסך. בקיצור, מה שרואים שכל אלו שחזקים ועומדים בזה, אז רואים סייעתא דשמיא, ככה גם השאיר מישהו הודעה, שזה איזה, הוא חי מהכנסות של הכולל, מצד אחד, והאישה גם עובדת, אבל הגיע עכשיו פייסך, אין להם הכנסה יותר גדולה, ובשביל הקניות של פייסך, לא להם שום דרך, בשביל הקניות, שיהיה להם שום דרך שיהיה עוד כסף, לא חשבו לרגע מאיפה יהיה, התפללו, התחזקו, שהשם יעזור להם. בקיצר, חלק מההכנסות שבזה הם מכסים שכירות, זה היה מההכנסה של, שמזכירים דירה. לא יודע מה קרה, איך זה קרה להם, אבל אחד מהצ'קים של הסוחר הם לא הכניסו באיזה חודש, עכשיו עשו פסח, מצאו את הצ'ק. וסייעתא דשמיא, איך הם הסתדרו לפני חודשים, אני לא יודע, אבל מה שכן, מצאו את הצ'ק, ועם הצ'ק חיסה להם את כל הקניות של פייסך, של ה... אני מבין את המוצרים. בקיצר, מה שאני רואה מזה, מה שכולם, כל אלו שמתחזקים בדברים האלו, רואים בסייעתא דשמיא, שכל אלו שחיים ככה, רואים על כל צד ושל, בבחינה שבדרך שוד אומרו יצא מליכם או יצאוי, בסייעתא דשמיא, והשם יעזור הלאה. אני בסייעתא דשמיא התחיל עם השאלות, שחלק מהשאלות שכולם שואלים, מה עושים בפרט שיש כל מיני קניות, שאם קונים מוקדם יותר, זה יותר זול, אם זה מסז, או שיש הרבה שרוצים לקנות ביגוד, שזה סופונה, שאני גם לבד אומר שככה צריך לעשות, ובגלל זה צריך לשים בצד כל חודש, כמו שדיברנו כמה פעמים, שזה חלק מהדבר, ההשטבלס, לא שזה יביא כסף, אבל חלק מההשטבלס הוא, שהבן אדם ישים כל חודש בצד, בשביל השנתי, אחרי שהוא כותב שנה, אז באמת הוא יכול לדעת, מה ההוצאות, ואז מחלקים את זה ל-12, ההשתדלות שלו, כמה שיכול לשים בצד, צריך לשים בצד. למעשה, בן אדם שלא שם בצד, או שהוא התחיל את הדרך באמצע החורף, ואין לו כסף, אז מה, האם לא עדיף לעשות הלוואה? הרי יותר זול כל הקניות כשקונים מראש, כשקונים עכשיו, ובפרט הולצו את פייסר, שצריך מצז וצריך ירוקז וצריך כל מיני דברים, שלפעמים, אז אם אתה קונה שבועיים מראש, זה הרבה יותר זול. שאלה אחת, השאיר פה עוד שאלה, שהוא באמת כבר הבין שאי אפשר לקנות כשאין כסף, ולא צריך להתרגש מזה שכולם קונים, אבל אומר כל אחד יש לו את האחים, את האחיות, את השכנים, שכל אחד קונה ברוך השם בשיפה, וכולם שואלים את השאלה, מה קרה, אתם לא קונים, וכמה קרמיתם. בקיצר, מה בעצם, מה צריך לעשות על התגובה, איך מתמודדים עם, עם הסובבים, שבדרך כלל, איפה שרק מסובבים, אז כולם קונים, מה לעשות, איך מתמודדים, בפרט פייסך, שכל אחד רוצה להרגיש מלך, ואיך באמת מתמודדים עם הרגשה שאני היחידי שלא קונה, היחידי שלא יכול לקנות, עם כל מיני הרגשות, ובעצם הדובר הזה, שהוא מרגיש כאילו ההפך של בן חוירין,
מה התגובה לדברים האלו? אלא עוד כמה שאלות באמצע, אבל בוא נתחיל בסייעת דשמיא. בפרט כאלו שמרגישים שבדיוק הפוך צריך להיות, שכל אלו שחיים מפסיקים עם הצ'קים, היה להם צריך להיות שהם, לא היה להם אפילו ניסיונס. למה להם יש ניסיונס? אז קודם סתם בתור זיכה, שזה נראה לי בכלל, עצם השאלה כבדיחה, אנשים מסכימים ושואלים למה לא לקנות עכשיו שיותר זול ולקחת הלוואה, בדרך כלל זה הלוואות בבנק שהבנק מציע עם ריבית, בגלל שהוא עכשיו יותר משלם בזול. המחשבה הזאת, זה בלי לחשוב בכלל, הרי עצם הדבר הזה שהוא ייקח הלוואה וישלם אחר כך כפול, אז זה סתם בדיחה. למה לא חושבים בכלל עצם הדבר, אפילו שזה לא בלי ריבית, עצם הדבר שמתחילים לקחת הלוואות, זה מסבך את הבן אדם, וכמה שהוא ישלם היום יותר זול בכמה שקלים, אם זה כמה מאות שקלים, אפילו אם כמה אלפים שקלים, אז יותר יקר ישלם אחר כך. אבל עצם הדבר, עצם השאלה, שאני לא רוצה להתווכח, אבל זה נכון שיש פה מין תחרות, שאחד דרך אגב סיפר לי, הם היו הזוג ביחד, האישה אמרה שהיא לא עוברת מאיזה עיר שהם גרים, ששם אין תחרות, והם לא רוצים לעבור במקום. אפילו שמסכימים ההורים לעזור להם, עצם הדבר שפה יהיה להם תחרות, שזה גם שיקול, פעמים אי אפשר לעמוד בתחרות, אבל עצם הדבר, על השאלה, אז נתחיל קודם כל על עצם השאלה, אולי נתחיל על עצם הניסיון, למה יש ניסיון? אז נתחיל עם סיפור, ואחר כך נמשיך על עצם הדבר, איך מתמודדים עם כל ה... עם כל הניסיונס למיניים ש... שכולם שאלים, ובאמת אני לא, אני חב וחליל לא רוצה לצחוק על זה, אז באמת איך מתמודדים ולמה יש ניסיונס. אז ראיתי פה היום היורצת של ברוך ממרח מסטריף, כידוע כצדיק וקודש, ש... הרי ידוע היה שלבייס שנובל צריכים שם יוגן אליין והכל יסווי, שיאנו עושים כל מיני נסיעס לתקן, היה להם כוונות נסתרות בדברים האלו, שעצם הדבר הנסיעה היה מכניסים ממינה, לא מדבר על המגית מצ'נובל, אבל כל הגזע של צ'נובל היה נוסעים הרבה, העניין היה באמת להכניס ממינה, בקיצר, מביא פה בזכרונין בברוכה, מסתר מעין הברוכה. אז מביא, באחד מהנסיעות של רבי יוחנשקה, אז הוא, אז באחד מהמקומות, לא יודע באיזה מקום זה היה, מתמנה שום רב חדש, שהוא באמת היה לא מהחסידים שלו, אולי לא היה מהחסידים בכלל, שהיה שם עיירה, אני לא יודע אם זה היה עריה, או מה זה היה, עיר, בקיצור, עשו קבלת פנים מאוד גדול, וגם הרב השתתף בקבלת פנים. ואחר כך הגיע באמת לביקור במעון של הרבי, של הרב יוחנשקה. באמצע השיחה הוא שאל את הרב, את רב יוחנשקה, אם הוא יכול לשאול אותו שאלה שמטריד אותו כבר הרבה זמן. והוא שאל, שרי הצדיקים, החסידים, משנים תמיד לכולם, שיסוד החסידות זה מיני ביטחון, כן? וזה באמת הכניס הבעל שם הקודש, להכניס אמונה בלב תלמידיו. אם מה שנגזר מן השמיים על האדם, אז המיילה הגיע אליו הדבר ממיילה, ואין זה משנה, הער וקיצת יעשו את ההשתדלות. והתוצאות בכלל לא קשור להשתדלות, זה מתנה מן השמיים. ואם כך, אז הרב שאל אותו, אז למה הרבי נוסע אל הערות, הוא מקבל שם המאות מאנשי שלמה, וכל אלו שמגיעים, הרי מזונות של אדם, מזונות של אדם, קצובים לא מראה שנה. ואם ככה, מה שנגזר לרבי, בוודאי יגיע לרבי, אז למה הרבי צריך לנסוע? הוא יכול להשבת בבית, ולמה הוא צריך לעשות את כל הנסיעות האלו? אז הרבי יוחנשקה ענה לו ככה, הוא אומר, באמת אתה צודק, שמה שנגזר עליו,
הנגזר עליו, ודאי יגיע אליו גם כשישב בבית במנוחה, כן? אבל הוא אמר לו ככה, שבאמת, שלא רק הסך של הכסף גוזרים מן השמיים, אלא גם ממי שהוא יקבל את הכסף, וכמה הוא יקבל מכל אחד, גם על זה נגזר, ממילא, אז הוא אומר, היה צריך להיות שכל אחד שהוא מקבל מהם כסף, יגיע אליו וייתן לו את הכסף שכתבו לו בראש השנה שהוא יקבל. בקיצור, כל בן אדם שהיה צריך לקבל ממנו כסף, היה צריך לבוא לרבי יוחנשקה, איפה שהיה גר, כדי להביא לו את הכסף. אומר, אך, יש פעמים שאנשים שוכחים, והם לא מביאים את הכסף, אז מה? אז חז ושלום, שולחים לפעמים תזכורת מן השמיים. מה התזכורת? לפעמים מגיע אליו חז וחלילה המחלה, או משהו אחר, ועל די זה הם נזכרים מהרבה, ועל די זה הם מביאים קוויטל ופדיון, כדי שהאדמור יבקש להסיר מהם את המסנאיבש הזה, ועל די זה הם פורים את החוב. אז הוא אומר שהוא החליט, מדוע צריך להחיב ליהודים בגללו, אז מוטב שהוא יישא אליהם, והוא ייחל שהם ימשיכו לשבת ברגוע, ורק בזה שהוא מגיע אליהם, אז הם מביאים את הכסף בלי חז וחלילה לעבור איזה מקנפש, ועל זה שהוא נוסע הוא חוסך מהם חולים החוב. בקיצור, אז הוא נהיה חסיד שלו, זה כבר לא נפקימין לתכלס. אלא זה כן, שורה התחתונה, כל אלו שחיים בהלוואות, והם לא נזכרים מהשם, השם עוזר, שבאיזה שלב הם צריכים להגיע ולבקש ולהתפלל ולהתחנן, להגיע לשם. כל אחד שהשם עוזר לו, שמקבל את השכל ומפסיק לקחת הלוואות, אז באיזה שלב הוא באמת מגיע למצב שהוא רק מתפלל, רק מתפלל, הוא מתפלל וכך הוא מקבל, ואז זה הקשר שלו עם השם, ואז הוא לא צריך להגיע לכל מיני תזכורות אחרות. אולי נוסיף קודם כל לתור חיים הקדוש, שהוא שואל על הפרס של פרס מסוירו, מה ההסבר מיד בהתחלה, על זו הסתי את תורס המסויר ביון תורתו ואיבה לכהן. אז הוא מביא ככה, שהצרת, כפי הטבע, התכונה של הצרת, זה בא מפשוט וזיהום הגיף. בתגבורת, אמרה אשר תתגבר באדם, וזה עושה רושם בבשר של הבן אדם. מאיפה זה מגיע? אז אומר, שזה מגיע מצבון, צרת הלב, אפשר לראות את זה בפנים. והרפואה הטבעית לזה, הוא להרחיק את העיצבון. בעניינים המרחיבים ליבו של אדם, זה מסמך אותו. אז אומר ככה, כשמגיע נגע צרת אל האדם, יכל האדם לומר, ככל היא טבעי, היא כשאומרים לו שזה בא בגלל לשון הרע, אז הוא לא יאמין. הוא להדזיק את הדברים, במשחקי עם השם, בטבעה שיסגר המצויר בדד יאשת, יבדיו יהיה פרימים. כל הדברים האלו, שכל הדברים האלו הם כפי הטבע, מנזגים על הרפואה. ובדיוק הפוך, הם יביאו, יולידו את הנגע. וכשיראה הבן אדם, שהגם שעשה את הדברים האלו, שהם נגדיים, אף הפליחן על די שירר בתשובה, והתוודא, ויש תשובה, ואז הוא יראה שהנגע הפך את עינו, בזה ידע שלא בא הנגע אל הצד שדיבר לשון הרע. בקיצור, אפשר לראות את זה בפנים. אולי נוסיף על זה, כתוב,
אור החיים הקדוש, בפרשס בוי, בפרשס לשלח, בריחות, שבעצם, וזה כתוב גם בריא הקדוש, את החלק הזה כתוב בריא הקדוש, אבל אני מדבר על החלק השני, למה השם חיכה? למה באמת כלל ישראל היו במצרים 210 שנים? וברגע האחרון השם הוציא אותם עד כדי כך שכתוב שרגע אחד אם היה נשארים, היו נוכנסים לשער הענון, והיה אי אפשר להוציא אותם. אז באמת כבר דיברנו על זה פעם, אולי כמה פעמים, למה השם חיכה לרגע האחרון? למה היה אי אפשר לתכנן שיצאו קצת יותר מהר? יותר מזה, עוד פעם, אני לא אומר הסברים, אני רק אומר מה אפשר ללמוד מזה. כתוב שהשם אמר שיקחו את עשה, כתוב הרי זה עניין של שבת הגדול, שזה היה יוד ניסן, זה העניין של שבת הגדול, שאחד מהפעמים שזה היה היום, בעיד בניסן לקחו את העשה, והיה אחד מהדברים שהמצרים ישאלו אותם, ואז יענו תשובה, והיה עבודה זרה של המצרים. ואחר כך היה צריך לזרוק את הדם שכל אחד על השתי המזוזות, היה צריך על הפסח הבית, כתוב על המשקור בשתי המזוזות, היה צריך לשים את הדם, ועל זה אומר השם, התפסחתי אליכם, כמה לשון אפשר לדייק, אבל זה כתוב, שעל די זה השם ידע, מי שגר שם, אולי ברמז, הרי ידוע שאי אפשר, כל עוד שהבן אדם לא מאמין, אין לו ישועה. הכוח של אמונה, זה מביא את הישועות. בלי אמונה, אין ישועה. כלל זה היה במצרים, האמינו בכוח של מצרים. האמינו שהם גורמים שאי אפשר לצאת. על די זה כלל זה לא יכלו לצאת. המכות היה כדי שעם ישראל יראה שהם כלום, שלא ישפרו ממצרים. אבל חיו שם כל הזמן, התרגלו למצב, התרגלו למציאות הזה, ששם רצה שיצאו ממצרים, היה צריך שעם ישראל לא יפחד מהם, ולא יתרגש ממה שהם מדברים. קולות שהם מצידם לא עושים את הפעולה הזאת, לא להתרגש ממצרים, אז הם עוד מאמינו בו, הם עוד פחדו מהם, ולא שייך להוציא אותם. אז בשבת הגדול, אז זה היה יוד ניסן אז, אז כל מצרי בא לשאול, למה אתם לוקחים את הפה הזה? וכל יהודי היה עונה, זה אנחנו הולכים לשחוט אותו. זה היה פחד להגיד את המילים האלו, שזה היה עבד זרה שנים. ופתאום אתה צריך להגיד את זה, אני לא מפחד ממך. להגיד בפנים שאני לא מפחד, הולכים לשחוט אותו, ובאמת, וזה גרם שעם ישראל באמת הוריד את הפחד מהם, ועל די זה האמינו בשם, זה הביא להם להאמין בשם, וכל ההמשך, ביציאת מצרים, בקריאת ים סוף, והכל היה לימין, בהמשך של במדבר, הכל התחיל, וזה שמרו להם שאנחנו הולכים לשחוט אותו. וברגע הזה נפל כל הפחד מעם ישראל ממצרים. וזה על די זה גרם לישועה להגיע. היא בלי זה לא היה שייך. ממילא, לפני זה קולות שעם ישראל היו 210 שנים, ושום דבר לא קרה כלפינו, שאנחנו האמינו באיזה כוח, לא היינו יכולים לצאת. וזה היה כל העניין של באמת, שהיה צריך בתוך הבית, בפסח הבית לשים את הדם, באמת לראות שאנחנו לא מפחדים, כל הבית הזה לא מפחד. וזה שינה את הטבע שלנו, וזה גרם לגאולה. אולי נוסיף עוד, כתוב, החודש הזה לכם,
לכן זה רושתאי בסמלך, זה, זה המילים של מלך. אולי אפשר סתם להגיד שבן חוירן אמיתי זה לא בן אדם שקונה ועושה מה שהוא רוצה, זה לא בן חוירן. בן חוירן אמיתי יכול לשלוט על עצמו, זה מלך אמיתי. בן אדם שלא יכול לשלוט על עצמו וכל הזמן הוא מפחד מה ששני יגיד, ובגלל זה הוא קונה, בגלל זה הוא עושה כל מיני דברים, זה לא מלך, בדיוק הפוך. בן חוירן אמיתי לא מפחד מאף אחד. וזה גם העניין היה ששבוע שעבר, וגם השבוע שהיה צריך ללכת לכהן, וכתוב שעל די זה נתפך מנגע לאוינג. מה השתנה? שכל עוד שהאוינג הזה, שאצלו היה האוינג הזה, שהוא עשה מה שהוא רוצה, הוא דיבר לושנורי, הוא הרגיש בזה בן חוירין, שום דבר היה לו נהיגה. זה היה הנהיגה הזה. הוא הגיע לכהן, והכהן לימד אותו, שזה כהן לקייל אליון, שלא מדברים, לא מדברים על אף אחד, שולטים על עצמנו, שזה מלך אמיתי, אז הוא יפך מהנהיגה לאוינק. כמו שדיברנו שעבר שעבר, שאוינק, כמו ידוע בצייפר, בריסקי נעשוי לו, שהבן אדם שמסתכל על למעלה, העין למעלה, החוי למוינק, נגע זה הניקוד למטה, בעין למטה, העין ברגע אחרון, בהתיבה הסופית של, של הנגע, שבן אדם כל הזמן מסתכל למטה מה שכולם אומרים, זה מביא לו נגע. זה גם נגע שבן אדם כל הזמן חושב מה שאחרים יגידו, לוקח הלוואות בבנק, הכל שירגיש טוב, זה בדיוק הפוך, זה נגע, זה נגע שמתפשט על כל הגוף, מתחילים ממשהו אחד, ממשיכים ולא גומרים, עוד הלווה ועוד הלווה, זה נקרא נגע. ואולי זה גם החודש הזה לוחם, לסתם בנטריקן לוחם, זה מזומן ללא כרטיס. קניות מזומן ללא כרטיס, שזה בעצם המלך, שכתוב, החודש הזה לרועם ראש חודשים, שזה הראש של כל השנה, שאתה החודש הזה יכול להיות בן חוירן אמיתי, ולא לחשוב כל הפייסך הזה, איך אני משלם את כל הלוואות למיניים, שזה בדיוק ההפוך, שזה הזמן, לא יותר מזה כתוב, בפייסך היה אסור להשאיר, היה אסור להשאיר כזייז, היה נויסר, שזה אחד מהדברים שאנשים באמת חושבים שפייסר זה זמן של קניות. לא מדבר על, על ביגוד שלא כתוב בשום מקום, שרק בגלל אנשים אחרים קונים, או אתמול ישבתי מישהו, שכל מיני, הוא הראה לי חשבון כמה עלה לו הפייסר, וזה היה נכנס ציוד של הבית, וכל מיני קיילים למיניים שהוא קנה, כל מיני ביגוד לביגוד, שאפילו לא חשב פעמיים, כל מי שרצה קנה, זה סיבה פשוטה, הכל היה מהלוואות שלקחו לצורך פייסך, וזה בן חוירן אמיתי, שקונה מה שהוא רוצה, ואחר כך צריך לחשוב איך להחזיר את כל הלוואות האלו. לא מדבר על ריביס, שכל העניין שפייסך זה אמינה, וכתוב בכל ביס אלגובס, שבן אדם אומר אני מאמין ועושה דברים נגד האמונה, איך הוא יכול לקבל אמונה בלילה פייסך, בלי הכנה שכל הפייסר כל הזמן, כל הזמן אנחנו עסוקים בקניות, במקום שיהיה רגוע. ואני מדבר גם על קניות של ירוקס ומסות, צריך לדעת, זה חשבן, כמה שקל, כמה צריך כל דבר. אחד שאל אותי, בדיוק הזמן הזה צריך לחשוב. אולי נוסיף, יש פה אורחם הקודש, בפרשת מצוירו, ב... על הפרק דלת, על הפוסיק, כתוב, וציבה הכהן, הפינו את הבית, בטרם יבוא הכהן לראות את הנגע. אז אפשר לראות ברוחיים הקודש, פרק לעשות בבית, ליטמה, אל יוציא לכל, ואפילו פחים קטנים, כי חס השם אפילו על ממון הבוזוי של ישראל. וזה נתן טעם, הכתוב, למה ציבה השם לפנות קודם, הרי עלוי אפילו חר ערבי את הכהן, ורואה הנגע, אין הבית תמה, אל אחר שיצא הכהן, ואז גירנו,
אם מעטה אין צורך להקדים לפנות קודם בא הכהן. אז הוא מסביר, הרי בעצם היה אפשר לחכות שהכהן יגיע, ואז הוא יגיד, לפני שאומר את המילה תמה, אז הוציאו את כל הכלים. אז הוא מסביר, כי לצד, כשיראה הכהן הנגע שצריך להסגיר, אין רשות להתעכב ולהסגיר כל עיקר. אם מצד זה ימהרו לפנות, לצד המהירות ישתחו ממון הבזוי, וזה יקפיד השם לפנות קודם, שבזה לא יתמם כל השוב הבית. בקיצר, על זה הוא מדייק, שזה גם היה על כלי חרס הקטנים, שכל דבר קטן צריך לחשוב, ולא שייך אפילו כשלוקחים הלוות, אין את ה, את ה, את הפיסלי שפיסלי שמחת, אין את ה, בדרך שודום רועץ וניחם רועץ, בגלל שאתה מציצך לא חושב על כסף קטן, ולא מאמינים כמה אני רואה אצל אברכים, שזה שהם חושבים על כסף קטן, מתכיחים ומסתדרים יותר טוב מאלה שמרוויחים און. אולי, נוסיף, ראיתי פה סיפור, לא בריחות, שהיה יורצת, לא, זה יהיה בגימל ניסן, היורצת של הסמך צדק מלבביץ', של גימל ניסן. אני לא מספר את כל הסיפור, אבל היה הוא מביא, שבעיר מינס היה שלושה אנשים, אחד מהם היה חנווני שהסתכר יפה, כאשר יוס עושה חשבון הכנסות והוצאות שלו, נכח לדעת כי חסר לו הרבה כסף מהכנסות. השני היה רופא, זה אפשר לראות בפנים. בקיצור, אז החנווני שנכנס, הם נכנסו ביחד, אבל הראשון שנכנס אל הרבי הצמח צדק היה חנווני. הוא סיפר לו את הבעיה, ואז אמר לו, הצמח צדק קיצה, שהוא ילך לישון בשעה מאוחרת, ויקום בשעה מוקדמת מאוד. זה היה העצה. בקיצור, אז אכן בני עשה ככה, מיום הפירוש, שהסיפור הוא יותר בריחות, אני רק את החלק הזה רוצה להגיד, אכן בני השכים קום, הוא היה מאחר בלילות ללכת לישון, והלך לחנות. מה הוא ראה? ש... ראה מחתרת מתחת לחנות, והפקידים שלו גמבו את הסחורה שהייתה בחנות, וכך הוא נושע. אותו דבר, לפעמים, אנשים לא קולטים, אני ראה מרוויח כל כך הרבה כסף, ובכסף הולך. זה הגניבות, זה הכסף קטן, שאנשים לא קולטים. בקיצור, אפשר להעריך, אני רק רוצה להגיע לדבר אחד. כל אנשים האלו, שקונים עכשיו, בגלל שרוצים להרוויח, את המאות שקלים ואת אלפי שקלים, קודם כל, האלבי צריך לדעת, ברגע שאתה לוקח את ההלוואה, אתה לא רק לא תניח את כמה אלפי שקלים, אתה תפסיד לא רק את כמה אלפי שקלים, אתה תסתבר ותרוויח ותפסיד את כל הכסף. דבר שני, אלו שבאמת יש להם תחת, בגלל אנשים אחרים מה שהם מדברים, אני מבין את כל הדברים האלו, אני לא צוחק, באמת יש בעיה. אבל האלבי של פייסח הוא, זה נקרא מלך אמיתי, שלא מתרגש מאף אחד, וזה לא צריך למדוד גם במצוירי. כל עוד שאתה חושב כל הזמן מה שהשני יגיד, בגלל זה אתה מדבר לושנורי ורחילס, בגלל זה בן אדם מגיע למצוירי, בגלל זה האיצל הגיע לכהן. וזה כל העניין של פייסח כמו שדיברנו. בן אדם מגיע לפייסח, כל העניין היה של יציאת מצרים, באמת לא לפחד מאף אחד. ואז הוא מגיע להיות בן חוירין. בן חוירין אמיתי הוא, לא בן אדם שמתרגש, הוא לא מסתכל על אף אחד. אתה עושה מה שהשם רוצה. איי, מה אני עושה עם השכנים? אתה יודע את האמת. אם יש לך או אין לך. אם אין לך, מה נפקים מן מה שהשני אומר? אני חד וחלילה לא רוצה להגיד שכל השכנים קונים מהלוואות, אבל יש בזה הרבה אמת. כל זה שאתה רואה את האנשים האלו, תסתכל עליהם אחרי פייסח. תסתכל איך הם נראים. אתה רגוע. אתה שווה לך לקנות בגלל שאנשים אחרים קונים. בגלל שאנשים אחרים לוקחים הלוואות, מה אתה מתרגש מהם? זה שהם קונים וקונים וקונים ולא חושבים, אז אין להם שכל. ככה שאני אומר את זה, מלך, חוי לשדה לוחם, רוי שחודושים, הגיף נגרר, דיפה בוזרי ש... כל הגוף הזה שכל השנה נגרר על חוי לשניסן. אם אתה תהיה מלך, שהשלב ראשון של מלך זה הלוחם, זה או להיות מלך או להיות למך, זה תלוי בכם. אתה יכול להחליט איך ייראה השנה שלך,
או להסתכל כל הזמן מה שאנשים אחרים אומרים, ואז באמת להיסחף דרכם אחריהם, או באמת להיות רגוע בפייסך, ולשבת ולקנות רק מה שצריך, לתכנן כל הוצאה וכל הכנסה, ולראות איך אברכים אחרי פייסך אין להם שום עול מכל הקניות שעשו. הרי כל בן אדם מגיע מצב שרוצה לעשות חשבון, כמה אברכים מגיעים פה, ובאמת, אתה רואה כל הסיפור אצלהם כמה אלפי שקלים אם יש להם חובות. מה שאין כן אלו שמרוויחים, ועושים חשבון, לוקחים את הסיכום שלהם, מרוויחים, עובדים באמת כל כך קשה, ומרוויחים כסף, מה נשאר מזה? כמה נאות של דקה, אבל לא נשאר מזה כלום. כל החלמוי צריך לחשוב, לא מדבר על אלו שלוקחים עוד הלוואות, כדי גם חלמוי צריך לנסוע טיולים, אבל כל אלו, הפייסר בלילה, באמת, הוא מגיע כמו מלך, שיושב רגוע, הוא לא חושב שום דבר, ולא עשו כל דבר, כל הזמן, עם כל השטויות שבעולם. זהו, הייצה, באמת להיות מלך, וזה תלוי בנו. וזה באמת תשובה לכל אלו ששואלים, האם לקחת הלוואות, ומה אני מרוויח מכל החישובים האלו, מה אני צריך לעשות, וגם תשובה לכל אלו שרוצים להשקיע בכל מיני דברים ולקחת הלוואות. עצם דבר, שרואים סייעתי דשמיא, כל אלו שקונים במזומן, רואים סייעתי דשמיא על כל צד ושל, הכיר ולשם שיש להם כל דקה וכל רגע, שזה מה שכתוב בארץ אחיזתכם, שכל מה שהשם רצה שימצאו מהתמונות, הרבה מסבירים שהמתמונות האלו היה קיר ולשם, כל הבחינה של עבודה זרה היה צריך לשבור, וזה מה שמצאו כל דקה ורגע שאתם קרובים לשם, שאנחנו קרובים לשם. ככה בסייעתא דשמיא לקרבים גם את הילדים, בשיטה הזאת הם לומדים מה זה נקרא קיר ולשם, איך מתרגלים, מה זה פייסך, שפה סוך כל הזמן, מקרב אל השם, כל הזמן מספרים סיפורים, מקרב אל השם, כל הזמן מספרים ומדברים רק מהרבוין של אילון, במקום לדבר שטויות, זה הפיסחי לי כפיסחי שמחת, זה הפסח, פסוך, שבפייסך זה הזמן של אמינה, זה הפיסחי לי, זה הפייסך שאתה מרגיש קרוב אליי, ואתה תלוי רק בי, וברגע שמן אדם יודע את זה, אז לא צריך לקבל פסקורת, ואז באמת יש לו, אולי לגמור עם סיפור. וסיפרתי את זה פעם, על הפוסיק, ועד שחיוב הכהן לראות את הסבייס, הוא הביא את זה פה בניציץ התוירה, מקרוית כשמונן בו מסקוליה, שכתוב, על הפוסיק בציבי הכהן, הפינס הבייס וטרם יובי הכהן לראות הנגע, הוא קצת מריח, אבל אני כן רוצה להגיע רק לנקודה. שבתחיל אמר לראות את הנגע, כי בסוף אמר לראות את הבית, רק הוא אומר שהצדיק ממשיך על די מחשבתוי, כל העניונים אל לטעה ולנביש. והכהן כאשר הלך לראות את הנגע, אם היה חושב במחשבתו שהולך לראות את הנגע, אפילו לא היה נגע בבית, יכול להמשיך על די המחשבה את הנגע. על כן לא היה חושב במחשבתוי לראות את הנגע, רק שהולך לראות את הבית, ממילא, ואחר כך יבוא הכהן לראות את הבית. אני רוצה להגיד, הרבה אנשים שואלים, אחד מהדברים שבסוף לקחתי את ההלוואה, זה לבד מראה על מה היה כיוון המחשבה. ברגע שמנדם יודע שאין כיוון מחשבה ככה לקחת בכלל הלוואה, אז הוא לא יגיע לזה. זה באמת בן חורין אמיתי, הוא משוחרר, הוא יודע שהשם באמת מטפל בהכל, אשלח על השם יופכו ויחל כלכו. השם יעזור שבאמת נוכל להתקרב לרבוין של אילום, שיהיה לנו שייפה גודל ונגיע לפייסר, באמת להיות בן חורן אמיתי, בלי להיות משובד על מה שהוא יגיד, מה ששני יגיד, וזה כללי התשובה לכל האלו ששאלים על כל מיני השקעות למיניים, האם שווה לקחת הלוואה, הרי מזה אני רואה כסף, אל תתנו עצות לרבוין של אילום. באמת, השם ייתן לך סייעתא דשמיא, אתה רואה עד עכשיו, כשאתה חי ככה, אתה רואה סייעתא דשמיא. אז מה אתה צריך לקחת הלוואות? אם זה 5 שקל, או 50 שקל, או 5,000 שקל, או 10 או 100, זה אותו דבר כלפי הרבוין של אילום. ואתה לבד, לפעמים אנשים אומרים, אני ראיתי, על כל דבר שהייתי צריך קיבלתי כסף.
אז אם באמת אתה צריך, אז תקבל כסף. אתה צריך להאמין שככה יהיה. אבל אם יש לך בראש אופציה לקחת הלוואה, אז אתה נופל. אתה צריך להיות חזק. גם אני אישית רואה את זה כל פעם, שבעצם תלוי כמה הכוח של המחשבה, כמה אתה בסבלנות, כמה כוח יש לך להיות סבלן. ואז באמת יש יפי לשמי, השם יעזור לנו, שנחל באמת להכין את עצמנו, שנהיה קרובים לשם, שנזכה להגיע לפייסך עם הכנה אמיתית, ללמוד את כל הלכות, ללמוד את כל הספרי ריים, ספרי מיסר, בספרי צדיקים, ספרי חסידים, שנחל בסייעתא דשמיא, להרגיש את הטעם של קורבן פייסך, לעמוד בתור, להקריב קורבן פייסך, ונזכה בסייעתא דשמיא, לשיפה גודל, להכנוס את גדולת, ולחשוב על כל דבר, שנזכה למת, לדיה, שבדס היה במצרים, בגולס, שנזכה שדס יצא מהגולס, ונזכה להגיד לשליים מהר מהן יומיים. אני עוד פעם רוצה להגיד לכולם, כל הדעה, כל הערה וכל סיפור, כל דבר נותן כוחות ועידוד. אני אומר תודה רבה לכל אחד, אלו שאומרים, מתנפלים על הודעות יותר גדולות ובריחות, אני נהנה מכל הודעה, ובדיוק כהפוך, אני נהנה לשמוע, אני מתרגש ביחד איתכם, והשם יצא לנו כוחות להמשיך ולהתקרב לשם, בשורות טובות, אורחה כשר ושמח, בשורות טובות ושפע גדול.